וואו, למה ככה? תעצור, תכבד, לא יפה. עצרתי, צודק. אפשר להמשיך? חכה שנייה, לאן אתה מהר? יש לי הופעה עכשיו. מה, אתה זמר? קוסם. תעשה לי קסם, בחייאת. אין לי זמן, נו, אני יכול לזוז? יאללה, סן, לא אעכב אותך. תעשה לי רק טובה, עוד 200 מטר יש רמזור. נו. תגיד לו, אבי אמר 8:30. אוקיי, בסדר. הוא ירוק, אני ממשיך אבל. לא, ברור, מה נראה לך? יאללה, זזתי. צא לדרך. הופעה מוצלחת שתהיה. תודה. שומע? אבי אמר 8:30. לא טוב לי 8:30. תגיד לו 10. מה תגיד לו? אני לא חוזר עכשיו. תחזור שנייה, חצי דקה, נו. אני לא יכול, אני ממהר. אחי, זה שנייה, נו, מה אכפת לך? אתה חוזר, אני ירוק. אין לי זמן לזה, מצטער. אני מאחר להופעה. אתה לא חוזר, לא עושה לי ג'סטה? מצטער. אוקיי. מה הקטע? יש בעיות? מה הבעיה? יאללה, ירוק, נו, כמה זמן? אתה ממהר. כן, אני ממהר. נו, מה, אתה עושה לי דווקא עכשיו? תחזור חצי דקה, נו, היית כבר יכול להיות כאן. אין, אני לא מאמין. אתה יודע מה, עזוב. אני אעבור באדום וזהו. תעבור באדום, יש כאן מצלמה, תחטוף שלילה, מה אכפת לי? אני רואה הכל, שאול, אל תדאג. אין בעיה. אני מתקשר למוקד עירוני. תתקשר למוקד עירוני, 106. אני מתקשר. לא מפחיד אותי. מוקד עירוני, שלום, במה אפשר לעזור? שלום, מדבר שולי. אני תקוע כאן בצומת. הרמזור לא מתחלף כאן. תקוע על אדום כבר רבע שעה. איזה צומת? בית רימון. אוי, נו. תשים אותי על ספיקר, בבקשה. את על ספיקר. שאול, מה יהיה? לא הזהרנו אותך? נורית, אל תתערבי, זה ביני לבינו. אתה רוצה שנשים אותך על צהוב מעבב? זה מה שאתה רוצה? שימי אותי צהוב מעבב, תוך שעה יש לך כאן 5 תאונות, אין בעיה. שולי. מה? תעשה לו ג'סטה, תחזור חצי דקה, נו. תגידי, את צוחקת איתי? אתה חוזר הוא ירוק. אין, אני לא מאמין. אין לי פרסה כאן בכלל. אל תדאג לזה. פיני! תן לו לפרסס מותק. פרסס, אתה לא מסתכל. מה נשמע נורית? איך היה בטורקיה? היה כיף. קצר. יאללה, סע, ואל תתחכם ותמשיך לי כאן ישר, חצי משפחה שלי בהמשך, אתה תזדקן כאן על הכביש באמא שלי. בסדר, נודניק. תודה, שולי. לא, תודה לך. ביי, נורית. שאול, נורית גרושה, נכון? גרושה, כן. היא נראית טוב. מה זה נראית טוב? לגיל שלה היא נראית טוב. כן, לא, התכוונתי יחסית לגיל שלה, היא לא בת 16 או משהו. אתה חושב שהיא בשלה לפרק ב'? שתוק שנייה, שתוק. איי, כמעט עברת, ראית מה זה? איזה אפס, איך ידעתי? אמרת לו? כן, אמרתי לו 10, שחרר אותי עכשיו. עוד טובה קטנה, אחי. שום טובה, שום כלום, שחרר אותי. יש כאן 50 מטר קיוסק. לא, שחרר אותי עכשיו. תביא לי ארטיק באמא שלך. שום ארטיק, שום כלום, שים ירוק. חצי דקה, אחי. לא, שחרר אותי. אתה חוזר, אני ירוק. שחרר אותי עכשיו! איזה טעם? שוקו. לי תביא קסטה.